אולמות האומות המאוחדות רתחו השבוע בעקבות נאום שגרר אחריו גינויים חריפים. בלב הסערה, יולי נובק, מנכלית בצלם, ארגון זכויות אדם ישראלי בולט. דבריה בפני מועצת הביטחון של האום, שהתכנסה לדון במצבם של בני הערובה הישראלים המוחזקים בידי חמאס בעזה, הציתו סערה בישראל. דבריה של נובק, חדים ומאשימים, ציירו תמונה קודרת של פעולות הממשלה הישראלית, ויף טענה לפשעי מלחמה ולמשטר אפרטהייד. נאומה של נובק זזה את המערכת הפוליטית בישראל והצית ויכוח סוער על חופש הביטוי, זכויות אדם וגבולות הביקורת במדינה המתמודדת עם איומים קיומיים. היה זה ב-7 באוקטובר, 2023. יום שיחקק בדברי הימים של הסכסוך הישראלי-פלסטיני. דבריה של נובק, שנאמרו בביטחון בלתי מתפשר, הדהדו באולם המליאה, ערערו על הנרטיב הרשמי וחשפו את השסים העמוקים המפלגים את החברה הישראלית. נאומה של נובק לא היה ניתוח אובייקטיבי של הסכסוך הישראלי-פלסטיני. זה היה נאום טעון רגשית, מלא בזעם ובתסכול. זו הייתה האשמה חריפה כלפי מה שראתה כמערכת רקובה מוסרית. היא לא חזקה במילים ולא ניסתה לרכך את המסר שלה. היא האשימה את ממשלת ישראל בהעדפת אדמות על פני חיים, בהנצחת משטר דיכוי ובהשתקת קולות מתנגדים. היא טענה כי המדיניות הישראלית נועדה להבטיח את עליונותם של היהודים ולדחוק את הפלסטינים למעמד של נחיתות קבועה. מילותיה נבחרו בקפידה, כל עברה טעונה במשמעות. היא דיברה בכובד ראש, מודעת לחלוטין למשמעות של כל מילה שהיא אומרת. במשך 56 שנים, הקריזה נובק, ישראל מקיימת משטר של עליונות יהודית ואפרטהייד על כל השטח שבשליטתה, בין הים התיכון לנהר הירדן. היא הדגישה את ההיסטוריה הארוכה של הסכסוך ואת ההשפעות ההרסניות שלו על שני הצדדים. דבריה נותרו תלויים באוויר, כבדים באשמה. הקהל באולם האום היה שקט, כמעט מהופנט, כשהיא המשיכה לדבר. היא המשיכה ופרטת את מה שראתה כראיות לטענה זו. המשך הרחבת ההתנחלויות, הריסת בתים פלסטיניים, ההגבלות על תנועת פלסטינים. היא הציגה דוגמאות קונקרטיות, מקרים ספציפיים שהדגישו את טענותיה. והאפליה השיטתית בה נתקלים פלסטינים החיים תחת שליטה ישראלית. היא דיברה על חיי היום-יום של הפלסטינים, על הקשיים והסבל שהם חווים. למשטר הזה יש שם אפרטהייד, קבעה נובק חד משמעית. היא לא השאירה מקום לספק. היא הייתה ברורה וחדה. היא לא נרתעה ממשקל ההאשמה, וערכה הקבלות בין המצב בשטחים לבין משטר האפרטהייד לשעבר בדרום אפריקה. היא הזכירה את ההיסטוריה של האפרטהייד בדרום אפריקה, והשוותה את המדיניות הישראלית לזו של המשטר ההוא. היא טענה כי מדיניות ממשלת ישראל נועדה להבטיח את עליונותם של היהודים ולדחוק את הפלסטינים למעמד של נחיתות קבועה. היא דיברה על ההשלכות החברתיות והכלכליות של המדיניות הזו, על הפערים הגדולים בין היהודים לפלסטינים. נובק לא חסקה ביקורת על תגובת ממשלת ישראל למשבר בני הערובה בעזה. היא טענה כי התמקדות הממשלה בבני הערובה, אף שהיא מובנת, מתששטשת את מצוקתם של הפלסטינים החיים תחת מצור וכיבוש. היא טענה כי התמקדות הממשלה בבני הערובה, אף שהיא מובנת, מתששטשת את מצוקתם של הפלסטינים החיים תחת מצור וכיבוש. היא דיברה על ההשפעות ההומניטריות של המצור, על המחסור במזון, תרופות ומשאבים חיוניים אחרים. היא האשימה את הממשלה בניצול משבר בני הערובה, כתירוץ לקידום סדר היום הפוליטי שלה ולהסיט את תשומת הלב מפעולותיה שלה. היא טענה כי הממשלה משתמשת במשבר כדי להצדיק פעולות נוספות של דיכוי והגבלות על הפלסטינים. שגריר ישראל באום, דני דנון, הגיב בזעם להאשמותיה של נובק. הוא לא הסתיר את כעסו והביאה את דעתו בצורה נחרצת וברורה. הוא האשים אותה בבגידה, בבגידתה במדינתה על במת העולם. דנון טען כי דבריה של נובק אינם רק שקריים, אלא גם מסוכנים. דנון, דיפלומט וטייק הידוע בהגנתו הבלתי מתפשרת על מדיניות ישראל, פתח בהתקפה חריפה וגינה את טענותיה של נובק כחסרות בסיס ומסוכנות.
הוא הדגיש כי האשמותיה פוגעות במאמצי ישראל לשמור על ביטחונה. את בושה, ריאם דנון, קולו מהדהד באולם. הוא לא הסתפק רק בהאשמות, אלא גם הציג עובדות ונתונים כדי לתמוך בטענותיו. הוא האשים את נובק במתן תחמושת לאויבי ישראל, בפגיעה בביטחון ישראל ובבגידת אמון העם בישראל. דנון טען כי דבריה של נובק משמשים את אויבי ישראל כדי להצדיק את פעולותיהם האלימות. דבריו, שנאמרו בזעם צדקני, שיקפו את הכעס וחוסר האמון שחשו ישראלים רבים שראו בנאומה של נובק מעשה בגידה. התגובות בישראל היו נרגשות, ורבים חשו כי דנון מייצג את תחושותיהם. דנון דחה מכל וכל את הישמותיה של נובק. הוא טען כי דבריה אינם מבוססים על עובדות, אלא על פרשנות מוטה ומעוותת של המציאות. הוא טען כי ישראל היא דמוקרטיה המחויבת לשלטון החוק ולהגנה על זכויות אדם. דנון הדגיש כי ישראל פועלת לפי עקרונות דמוקרטיים ומכבדת את זכויות האדם של כל אזרחיה. הוא הצביע על נוכחותם של חברי כנסת ערבים, הפרלמנט של ישראל, כעדות לערכיה הדמוקרטיים של ישראל. דנון טען כי נוכחותם של חברי כנסת ערבים היא הוכחה לכך שישראל היא מדינה דמוקרטית ומגוונת. הוא האשים את נובק בהתעלמות מהמורכבות של הסכסוך ובציור תמונה שקרית ומתאה של המצב בשטח. דנון טען כי נובק מציגה את הסכסוך בצורה פשטנית ולא מציאותית. דנון המשיך והאשים את בצלם בהיותו ארגון שולי עם אג'נדה קיצונית. הוא טען כי הארגון פועל מתוך מניעים פוליטיים ולא מתוך דאגה אמיתית לזכויות האדם. הוא טען כי הארגון אינו מייצג את דעותיהם של רוב הישראלים וכי האשמותיו מבוססות על עובדות מעוותות ופרשנות מוטה של האירועים. דנון הדגיש כי בצלם אינו מייצג את הציבור הישראלי הרחב. הוא קרא לקהילה הבינלאומית לדחות את מה שכינה שקרים ותעמולה של בצלם. דנון ביקש מהקהילה הבינלאומית להכיר במציאות המורכבת של הסכסוך ולתמוך בישראל במאמציה לשמור על ביטחונה. נאומה של נובק זזה את המערכת הפוליטית בישראל. דבריה עוררו סערה חסרת תקדים והתגובות לא איחרו לבוא. פוליטיקאים מכל הקשת הפוליטית, מימין ומשמאל, גינו את דבריה. הדיונים בכנסת הפכו לסוערים במיוחד, כאשר חברי כנסת רבים הביאו את זעמם. ראש הממשלה בנימין נתניהו האשים אותה בהכפשת ישראל ובמתן רוח גבית לטרור. הוא טען כי דבריה מסכנים את ביטחון המדינה ומעודדים את אויביה. יו"ר האופוזיציה יאיר לפיד, אף שביקר את מדיניות הממשלה, גינה גם הוא את נאומה של נובק וכינה אותו לא מועיל ומזיק לאינטרסים של ישראל. לפיד הוסיף כי יש להיזהר מההשלכות של אמירות כאלה בזירה הבינלאומית. התקשורת הישראלית געשה מגינויים על נאומה של נובק. מהדורות החדשות הקדישו זמן רב לדיון בנושא, והכותרות בעיתונים היו חדות וברורות. עיתונים ימניים גינו אותה כבוגדת, בעוד שפרסומים נוטים שמאלה, אף שהיו מרוכחים יותר בביקורתם, הביאו דאגה מההשלכות של דבריה. הכותרות בעיתונים השונים שיקפו את המחלוקת העמוקה בחברה הישראלית. הרשתות החברתיות געשו בשטף של זעם, כאשר ישראלים רבים הביאו זעם וכעס על מה שנתפס בעיניהם כבגידה במדינה. הפוסטים והתגובות ברשתות החברתיות היו מלאים בזעם ובקריאות לפעולה נגד נובק. פרשנים אחדים עשו הקבלה בין נאומה של נובק לוועידת דרבן לשעבר נגד גזענות משנת 2001, שנתפסה בישראל כבמה לאנטישמיות. הם טענו כי דבריה של נובק מזכירים את האווירה העוינת שהייתה בוועידה ההיא. הם טענו שהחלטתה של נובק לכבס את הכביסה המלוכלכת של ישראל בזירה הבינלאומית, רק תעודד את אויבי ישראל ותפגע במאמצים להשגת שלום. לדבריהם, יש לשמור על אחדות פנימית ולא לחשוף את המחלוקות הפנימיות לעיני כל העולם. אחרים, אף שהכירו ברגישות הנושא, הגנו על זכותה של נובק לחופש הביטוי. הם טענו כי חופש הביטוי הוא ערך עליון בדמוקרטיה, ויש להגן עליו בכל מחיר. הם טענו שאמנם דבריה עשויים להיות לא נעימים לשמיעה, אך חיוני להגן על זכותם של יחידים וארגונים לבקר את הממשלה ומדיניותה,
גם אם ביקורות אלו נחשבות פוגעניות או שנויות במחלוקת. לדבריהם, ביקורת היא חלק בלתי נפרד מהדמוקרטיה, ויש לאפשר אותה גם בזמנים קשים.